אז פארק גורן הוא אחד הפארקים הגדולים שיש לנו בארץ,
הוא פארק שבעצם מתחיל ב-1963. הקרן הקיימת עושה פה עבודה מצוינת. בשביל שתבינו על סדר גודל, הפארק עצמו הוא 2,000 דונם, אבל כל השטח של החורש הטבעי מסביב הוא 30,000 דונם. עכשיו אני יודע שלכם זה מדבר בצורה שונה מאשר להרבה אנשים אחרים. 30,000 דונם זה החורש כולו בכל האזור סביב. נחל כסיף הוא מחזיב, כן, הוא נחל שמתחיל מאזור הר מירון פחות או יותר ונשפך לים, ובשנים גשומות כמו שצריך, לא כמו שהיה לנו בשנה שעברה, אז יש גם בו זרימה מדי פעם. ומה שאתם יכולים לראות ממול זהו מבצר המונפור. חבר קבוצת כנרת, מה לעשות, אף אחד לא מושלם, להדריך ילדים מכיתה זין מכנרת, ואם הוא שורד נותנים לו להדריך מורים בשנת השתלמות, ומזה כבר הוא עד שמזה כבר אין תקומה. ברוכים הבאים לאתר מוזיאון הרעות. המוזיאון הזה הוא חדש יחסית, הוא מוזיאון שקם על ידי שימור אתרים. בארץ שלנו יש עולה תנועה חדשה שקוראים לה המרד הערבי. 36, המרד הערבי בשיא תפארתו. איך קוראים לך? ציפי, את משוחררת מהמבחן. 1941, מוקם כוח עברי. מסביב ירום הסהר, אף ראשנו לא יישח, לחוגה תמיד אנחנו, תמיד אנחנו, בסוף. מנקודת הנגב, מהים עד המדבר, הבריטים מפסיקים את התמיכה בכל מה שקשור בפלמ"ח. הפלמ"ח הופך לאנשים חשאיים. דבר ראשון, אסור להם להתגאות בזה שהם בפלמ"ח, כי זה סודי. ואז מתפתח בארץ שלנו גוף חדש, הכשרות. חבר'ה, המנדט באופן מעשי. המנדט באופן מעשי נגמר ב-14 לאפריל.
ואז קורה בארץ שלנו דבר מוזר. הבריטים אינם, והם יצאו מהארץ בלי לעשות סדר ובלי שום דבר, כאשר המטרה היא ברורה. שערבים. לא, המטרה היא שיהיה בלגן ושיקראו להם חזרה. איתנו הלך במסע המפרד, איתנו סיים בקרוז, בקרוזיץ היה מזמר ועוד אין, איתנו שחר מן הלום. הגישו פינג'ן והגיר, היש עוד פלמטים קודו. לאחר הכרזת העצמאות, ב-15 למאי, מארגנים כוח חזק הרבה יותר. המשטרה הזו היא משטרה מאוד מפחידה. הכוח שהיה שם כלל את הגדוד השלישי של הפלמ"ח שהיה בצפת. כמו שאנחנו עם השיר הזה. ב-1971, והוא יישוב שמונה היום כ-700-750 תושבים פחות או יותר, אנשים שעוסקים במקצועות חופשיים, הילדים שלהם לומדים בצפת בבתי הספר. החבר'ה שהקימו אותו, חבר'ה שהם כמעט כולם יוצאי חב"ד, חבר'ה דתיים, והם נמצאים כאן בביריה. שיטות ההתיישבות שפיתח היישוב העברי בשנות ה-40 מתוך מגמה לקבוע עובדות אסטרטגיות על אדמת הארץ ולמנוע את חלוקתה למדינה ערבית גדולה ומדינה יהודית קטנה, הייתה הקמת מצפים, האחזויות. מדיניות זו הייתה מנוגדת לעמדת השלטון הבריטי. האחזויות אלו הוקמו באזורים מרוחקים ובמקומות בהם הייתה אוכלוסייה יהודית דלה. היו אלה רביבים, גבולות ובית אשל שסימנו את תחילת מהלך זה. והייתה ביריה, נקודה גבוהה בגליל העליון, קצת מצפון לצפת ובלב יישוב ערבי עוין. הסיפור מתחיל בחבקים את בבית תשיבי, השמיל הראשון 1945. לכאן, לביריה, עולים שמונה צעירים חברי הפלמ"ח הדתי ומתחילים לבנות.
ממשיכים. רגע, מתי אז למה אתם מחכים? לא, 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 לא. המקום הזה היה נטוש. הרחוב העליון, מה שנקרא גיא עוני, ננטש על ידי יושביו היהודים. זה היה כפר יהודי, לא כפר ערבי, כבוש כמו אחרי סוף מלחמת ששת הימים. הוא פשוט ננטש, כי הבתים התחילו להתפורר והתושבים רצו לעבור למטה לבניינים ושיקולים של עמידר. הם חשבו שזה שיא המודרניזציה, מים זורמים, חשמל, טלפון, כביש נוח. הם פשוט עזבו, אחד אחד גם הזדקנו מאוד. ותנאי החיים הקשים כבר היו להם קשים מדי. המקום הזה היה פשוט ריק, כמו מרפאים. בינואר 66 הגיע לפה במקרה צלם עיתון במחנה, בחור צעיר ממוצא אמריקאי בשם אבי נווה, שרצה לעזוב את תל אביב, הוא רצה לצאת מהעיר, והוא הגיע לפה ממש במקרה, והוא גילה ארץ פלאים. זה נראה בעיניו כמו, אתם מכירים את המושג שנגרילה? כמו מושא כיסופים, עיר חלומות שכזו. השמועה קצת ככה פשטה, זה היה קצת כמו בועבטור בירושלים ששמעו שמחלקים בתים לאומנים. אז גם פה היה איזה מין שמועה והתחילו להגיע קומץ משפחות, ממש אולי חמש משפחות, חלק דרך אבי וחלק באופן עצמאי, חלק קיבלו בתים מהמועצה, חלק שכרו, ולאט לאט גם התחילו לרכוש בתים. הבתים פה כולם בבעלות פרטית. קצת עליי, אני הגעתי לפה ב-73, נערה צעירה בת 17, וגרתי בכל מיני מקומות, עד שקניתי בגיל 18 חורבה, כספי ירושה של סבתא שלי, זה עלה 17,000 לירות, זה פשוט גרושי, זה כמו 50,000 שקל. היום אנחנו נגלה שגם צפת היא נקראת צפת מלשון צפון ובעיקר צפת מלשון צפון. בצפת צפונים הרבה סודות. בצפת התפתחה תורת הסוד, כפי שנקראת תורת הקבלה. צפת זו בירת הקבלה. קצת טכנית לפני, אנחנו ממש על הגבול בין הרובע היהודי מכאן והלאה לבין הרובע המוסלמי. היו פה בערך פי 10 יותר ערבים מיהודים. הבריטים אמרו ליהודים כאן, חבר'ה, תעשו טובה. אוטובוסים עלינו, הובלה עלינו, תתחפפו, אין לכם שום סיכוי. מה גם שהבריטים ידוע כאוהבי יהודים, נתנו את כל העמדות הכי טובות לערבים, למשל מול העירייה שלנו יש את המשטרה הבריטית, את המצודה למעלה הם נתנו לערבים. האזור הזה ננטש לגמרי, הערבים ברחו מפה לגמרי. בן גוריון לא נעים כל כך לומר, זה לא הומני לספר את זה היום, אבל הייתה לו מדיניות שכל כפר שכובשים הוא מביא טרקטורים. ועושה ככה, הלוך, חזור, הלוך, ואין לאן לחזור. אחרי גירוש ספרד, רבי יוסף קארו, אחד מהמגורשים, משפחה של מגורשי ספרד, הוא היה אז ילד. הוא חווה את החורבן, הוא חווה את הגלות, והוא חווה את הפיזור של עם ישראל. ובכדי לאחד את עם ישראל עם עם אחד, תורה אחת, הוא כתב, החליט לכתוב חיבור שיאגד
את כל המצוות ששייכים לזמן הזה, החיבור הזה נקרא שולחן ערוך. הר סיני ניתנה התורה, גם תורה שבכתב, גם תורה שבעל פה. כאן הסניף ממשיך להיות פתוח. הסניף של הר סיני ממשיך ומתחדש, והתורה עדיין ממשיכה ומתחדשת. מכאן אנחנו הולכים למקום שמגשר ומחבר בין יהדות ספרד לבין היהדות של צפת בתקופת המאה ה-16. על שם רבי יצחק אבואב, מנהיג הקהילה של טולדו בספרד. בית הכנסת הזה, בית הכנסת, על שם רבי יצחק אבואב. בואו ניכנס בפנים, נתרשם ונתפלל. פה זה הארון שבו אנחנו מוציאים את ספר התורה תדיר, זאת אומרת שני חמישי שבת, ראש חודש חגים. כאן זה הבית קברות של ספר התורה. זו הגניסה, אם אתה אי אפשר לזרוק, זה קדוש. נכון? בפרט שספר תורה קשה לשמור עליו כשר. מי שראה, מי שזוכר, האותיות מאוד מאוד דקות. כותבים אותם על דיוק, עם דיוק, ועל קלף. קלף מאוד. Yeah, we're going to be.